אזרחי ישראל, הגיע היום. אנחנו מתחילים את הצעד הקשה והכואב מכל, פינוי יישובינו. הצעד הזה קשה לי מאוד באופן אישי. האמנתי וקיוויתי שנוכל להיאחז לעד בנצרים ובכפר דרום. אך המציאות המשתנה בארץ חייבה אותי להערכה אחרת ולשינוי עמדות. 15 שנה חלפו מאז ההתנתקות, אמנם זמן קצר יחסית לניתוח של ממש, ולמרות זאת, דברים רבים כל כך קרו מאז. זמן קצר אחרי ההתנתקות החד-צדדית, ראש הממשלה שרון נפל לתרדמת, חמאס השתלט על עזה, ממלא מקומו ומחליפו של שרון, אולמרט, נאלץ להתמודד עם החטיפה של גלעד שליט. אני מקווה ומחכה כבר תקופה ארוכה ליום שבו ישתחרר. עם הנסיגה הבטיחו ראשי המדינה שאם יקרה משהו מכיוון עזה, ניכנס בהם, במילים האלה, ואז התחילו המבצעים. תמונת מצב כוחותינו. חורף חם ועופרת יצוקה, עמוד ענן וצוק איתן, ונולדו מנהרות לשטח ישראל, הגרדים לתל אביב והשרון, ההפגנות על הגדר, בלוני הנפץ, וחיים חדשים ליישובי העוטף, שאחת לכמה חודשים נכנסים למקלטים. אלה שהטיפו ללחימה נגד הישראלים הרוויחו נקודות, כי היה ברור שאנחנו נסוגים תחת לחץ בלי להשיג שום דבר. כלום, אפס. אני חושב שהגענו למצב הזה כי לא תחזקנו את ההרתעה בעזה. אני חושב שאסור להכיל, אבל שנה וחצי אנחנו בלי ממשלה. יש יכולת לצה"ל לעשות מהלך, להחזיר את ההרתעה ולהוביל למצב שאנחנו הם אלה שיוזמים והם מגיבים. ההתנתקות שירתה את האינטרסים העליונים של מדינת ישראל, וזה היה אחד ההישגים הגדולים ביותר שלנו מאז מלחמת ששת הימים. גם בהתבוננות לאחור, האנשים שהתנגדו להתנתקות עדיין מתנגדים לה, האנשים שתמכו תומכים גם היום. ניסינו לצעוד צעד אחד אחורה, להבין את הלקחים, את השלילי והחיובי שהיו בתוכנית ובתוצאותיה, ובעיקר לנסות להבין איך מתמודדים עם עזה. כי הרי יצאנו מעזה, אבל היא עדיין איתנו. מה לדעתך צריך לעשות עם עזה היום? תשמע, היום, שאני אגיד לך מה אני חושב שצריך לעשות עם עזה, זה לא במודה. ויחשבו שאני הזוי. לעזה יש אחת משתי הפתרונות. או שזה יהיה חלק ממצרים, מצרים תספח את עזה, או שזה יהיה חלק מישראל. סיפוח של עזה, זה אומר להזרח גם את העזתים. חלק גדול מהעזתים יעזבו, חלק קטן יישאר. מי שיכיר במדינת ישראל בזה, אז הוא יהיה עוד נצרת אחד בישראל. כשאתה הופך בסופו של דבר 2 מיליון פלסטינים נוספים לאזרחי מדינת ישראל, אז בסוף, כמדינה, יש לך שתי אופציות. או להתעלם מהאזרחים האלה החדשים, מה שקוראים היום אפרטהייד, או להפריד אותם, או להפוך אותם לשותפים מלאים בהליך הדמוקרטי, ואז זה אומר שבסופו של דבר יכול להיות שמדינת ישראל תחדול מלהתקיים כמדינה יהודית. או יש גם דרך שלישית, לצאת לחוץ לארץ. לנסוע לקנדה, לא יודע לאן. איזה קנדה תקלוט 2 מיליון פלסטינים? ראית שאירופה קלטו לא 2 מיליון. זה לא כצעקתה. למה אני נגד סיפוח? משום שזה יכניס לתוך מדינת ישראל עוד 2 מיליון פלסטינים, שנצטרך בסוף, אולי לא ביום הראשון, לתת להם אזרחות, ואי אפשר שלא לתת להם אזרחות, כי הם לא יכולים לחיות באוויר. אנחנו לא רוצים להיות חלק מהעולם הדמוקרטי, אבל לא להיות דמוקרטים. אנחנו צריכים להחליט מה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים להיכנס לניתוח ארוך וקשה, יהיו לנו הרבה הרוגים בעזה. אנחנו נצליח לחסל את החמאס, ייקח לנו זמן הכיבוש שיהיה קצר, דעתי פחות משבועיים, וזמן הניקוי ביהודה ושומרון זה לקח 4 שנים. ואחרי זה אני צריך לשמור על עזה ככל יכולתנו, שקטה. זה יהיה כמו ביהודה ושומרון, רק יותר מורכב, כי עזה יותר ענייה, יותר צפופה, יהיה לנו יותר כסף להחזיק את המערכת האזרחית, והאפשרות האחרת זה לחיות כמו שאנחנו חיים היום, עם כל הבעיות. אנחנו לאט לאט מוצאים פתרונות. מדינה אחת. רובם רוצים מדינה אחת. כי הרחם המוסלמית תנצח. והוא רוצה מדינה אחת.
אבל יש להם סבלנות. ובסבלנות הזאת הם אומרים, במדינה דמוקרטית, אני מקווה שתהיה יהודית, ואני רוצה שתהיה יהודית, אנחנו נהיה הרוב, ושילכו לעזאזל. במקרה הטוב, אחמד טיבי יהיה ראש ממשלה. במקרה הרע, אולי אחד האבוס. כל אדם בישראל שמאמין בארץ ישראל השלמה, צריך להבין שהוא והפלסטינים באיו"ש חושבים אותו דבר. מחשבות והרעיונות שאפשר להמשיך להחזיק 3.5 מיליון פלסטינים תחת כיבוש, לפי דעתי זה דבר גרוע. אפשר לא לאהוב את המילה, אבל מה שקורה זה תחת כיבוש. בסוף עזה תיגמר בחומת מגן בעזה. ואתה תוכל לראיין אותי פה או מתוך עזה עצמה. אתה אומר נצטרך להיכנס פנימה. מה קורה יום אחרי? אבי, אתה לא עונה לי על השאלה הכי משמעותית. אני יודע לומר דבר אחד בוודאות. אם אנחנו לא נהרוס את תשתיות הטרור הצבאיות של החמאס והג'יהאד האסלאמי בעזה, אנחנו ממשכנים את עתידנו לחבורה של מחבלים, קבלן משנה לטרור של איראן, בעוד 10 שנים יהיה הרבה יותר בעייתי. פתרונות נעים מקצה לקצה, אבל אם צריך להסכים על דבר אחד, הרי המכנה המשותף לכולם הוא שעזה לא תיעלם. היית כובש את השטח שוב? לא מתגעגע לשם. להישאר שם זה אומר שאתה ממנה מושל ישראלי, אתה לוקח אחריות על הכל, אתה יודע כמה זה יעלה, וזה גם לא ייגמר. תראה, בסוף זה קיצר קווים, זה נכון. זה הוציא את היהודים, 8,000 יהודים שהיו למטרות. אבל מצד שני, בראייה היסטורית, יצרנו פה תקדים בעייתי. התקבע שהדרך הנכונה היא לפנות את היהודים. פתרון מול עזה, עם 2,300,000 תושבים, חייב להיות פתרון של בניית ישות עצמאית, גיאוגרפית, ללא שום קשר למה שקורה עם יהודה ושומרון. מדינת עזה, עזחסטן, ויש לה נמל, ושדה תעופה, ושיחיו שם. אני אומר באחריות, אני מאמין בנצח ישראל. אנחנו צריכים לדאוג לכך שהם יחיו בשלום. זה לא ייגמר. לא נקום מחר בבוקר ולא יהיו פלסטינים בעזה. ההתנתקות הייתה החמצה. ההתנתקות הסתיימה, כידוע, באוגוסט 2005. בספטמבר 2005, כמו כל שנה יש את ה-General Assembly, את הכנס השנתי של האו"ם. שרון הגיע לשם וקיבל כמובן הרבה מאוד לגיטימציה, גם אישית, ואני ניסיתי לשכנע אותו, בוא נעביר החלטה במועצת הביטחון, שאומרת שבגלל או בזכות היציאה מעזה, למעשה הכיבוש של עזה הסתיים. החלטה שבאותו זמן, בתמיכת כל העולם, יכולנו להעביר אותה. השבוע יצא אחרון החיילים הישראלים מרצועת עזה, והסתיים הממשל הצבאי באזור. היום מבחינת הקהילה הבינלאומית, ישראל נושאת באחריות לעזה, כי בעיני העולם זה שטח כבוש, כי אף פעם לא שונה המעמד הפורמלי שלה. אני חושב שמדינה פלסטינאית שתחילתה בעזה, א', היא יתרון ישראלי, וב' היה ברור שהיא תקרה. זה מה שקורה היום. בינתיים, כדי לשמור על שקט, נתניהו מזרים כסף לעזה. לא שלנו, של הקטרים. מזוודות של דולרים. דולרים תמורת שקט. אם אנחנו נמצאים במצב של פרוטקשן, אנחנו נותנים להם כסף כדי שלא יראו עלינו. מה זה רע אם אתה נותן כסף, שהוא לא שלך דרך אגב? אתה מאפשר לכסף להגיע לעזה, ותמורת זה יש לך שקט. מה זה רע? למה יותר טובים שחיילים יהרגו בשביל שיהיה לך שקט? איפה הלוגיקה? אני מעדיף לשלם להם 100 שנה, ולא להילחם. אנחנו קונים שקט, מה אכפת לנו? תראה, זה לא פרוטקשן. אני לא רוצה שהם יהיו על הגב שלי, ודאי שלא היום. ואם יש מדינות שמבינות את הסכנה שאנחנו עשויים להיכנס לעזה, אז במקום שאני אוציא דולרים מהכיס, צריך לתת להם שהם יוציאו ושהם יחיו בעצמם. מדינה כזאת נחנקת, אחרת חשמל אנחנו לא נותנים להם. נותנים להם חשמל. מים אנחנו לא נותנים להם? נותנים להם. אז מה ההבדל? ובכל זאת, 15 שנים אחרי ההתנתקות אפשר למצוא גם דברים חיוביים. נכון, זה תלוי בעמדה, כל אחד ונקודת המבט שלו. לטעמי נחסכו חייהם של מאות ישראלים יקרים שחיו שם. עזה הייתה נתפסת על ידי החמאס עם או בלי הישראלים בפנים.
או לרגע נתאר את תמונת המצב המזוויעה שעזה נשלטת על ידי מרצחי החמאס, ובתוכם יש כיסים או איים של אלפי ישראלים. יצאו גם דברים טובים מההתנתקות? נסיגה מעזה יצא דבר אחד טוב, מאוד. כל פעם שמדברים איתנו על נסיגה מיהודה ושומרון, אנחנו יכולים להביא דוגמה, מה קורה כשאתה נסוג ממקום שבו היית. וכל העולם מבין. שוכחים שירי קסאמים על ישראל היה מרצועת עזה עוד לפני ההתנתקות, והמון חיילים ואזרחים נהרגו באזורים האלה לפני ההתנתקות, בגלל החיכוך היומיומי הבלתי פוסק עם רצועת עזה. אם היינו נשארים ברצועת עזה ב-12 השנים האחרונות, 30,000 חיילים היו צריכים להיות במרחק של 100 מטר מח'אן יונס. וזה היה יכול להיות כרוך במחיר דמים נורא למדינת ישראל. זה נתן למדינת ישראל עוצמה לבוא ולומר, אנחנו לא באנו להשתלט על 2 מיליון אנשים. על עוד דבר אפשר כנראה להסכים. מאז ההתנתקות רק גדל הקרע בעם. בנקודת הזמן הזאת נסיגה כמו שהייתה מעזה נראית דמיונית. נדמה שמאז המנהיגות בישראל אפילו דואגת להרחיב את הקרע. זה משרת אותה פוליטית ואפילו מדינית. היום שאם היה לנו קרע אמיתי באיך לפנות 8,000 תושבים, אני לא רואה מישהו שמפנה יישובים ביהודה ושומרון. ואני לא רואה מישהו שמעלים את הפלסטינים. אני חושב שבמדינת ישראל צריך להימנע ממהלכים שקוראים את החברה הישראלית. שבסוף, על אף כל חילוקי הדעות, כולנו אחים. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מנהלים את האירוע הזה ונשארים אחים ולא מפרקים את המשפחה.